לא יודע על איזה רובדים זה עובד כשאתה חקירה קורית, כשההבדלה קורית. אתה לא יודע איפה זה מתיר שם את ההזדהויות. אתה לא יודע. לפעמים רואים. לפעמים. הרבה פעמים לא. בשביל זה, אם מבינים את זה, כל מה שנדרש זה הרצינות, זה ההתמדה, זה ההתמסרות לחקירה לתוך עצמך, לתהליך, להקשבה, להעמקה, לשאלת שאלות, להבדלה, לריכוז. בלי לחבל את התוצאה. כן. בלי הצמדות לשום תוצאה. בדיוק. לא מעניין את התוצאה. בדיוק. אז זה לא קשה. זה מספיק שאת כל פעם מזהה הצמדות לתוצאה עתידית, הצמדות לתוצאה עתידית, הצמדות לרצון להיפטר מהתחושה הלא נעימה. ואחרי זה אולי אני פתאום מזהה שאוקיי, אני רוצה להיפטר מהתחושה הלא נעימה, אני רוצה להיפטר מהתחושה הלא נעימה, פתאום אני נמצא עם התחושה הלא נעימה, ואני מזהה שהתודעה בתוכי בפניקה. ואז אני מבין למה רציתי להיפטר מהתחושה הלא נעימה. כי לא פגשתי את הפניקה בתוכי מול התחושה הלא נעימה. עוד רובד מופשט התגלה בתוכי. ואז אני עכשיו פתאום יכול גם להסתכל על זה ולהיות עם התחושה הלא נעימה. והנה הפניקה. והנה הפניקה. והנה הפניקה. והנה הפניקה. ופתאום לא מתרגשים גם מהפניקה, וזה מתמוסס. כן? זה בעצם הרבדים שמתגלים. אז עצם זה שרואים, אני רוצה, אני, אוקיי, נצמד לתוצאה עתידי, רק תסתכלי על זה, רק תראי את זה. וזה אותו מנגנון שחלק מהאנשים פה כבר עבר, שמספיק שתסתכלו על מילה ותראו את הפגם שלה, היא תנשור. הדוגמה שהשתמשנו בעבר זה לשים לב למילה אבל. אם תשימו לב למילה אבל, ואתם תראו שהיא סותרת או את מה שאמרתם, או מישהו אחר שאמר, אתם לא תוכלו לעצור אותה. אתם תראו אותה, אתם תראו אותה, אתם תראו אותה, אתם תראו אותה, פתאום לא יהיה לה כוח יותר, והיא תפסיק לעלות. מה בעצם קרה? עצם הראייה וההבנה שהיא לא משרתת יותר, מוסס אותה, היא איבדה את הכוח. אותו דבר פה, אני רוצה להיפטר מהתחושה, נמנע, מפחד מהתחושה, אני לא שם לב מה גורם לי, פתאום אני נמצא עם התחושה ואני מזהה פאניקה. עכשיו פתאום, אני רואה שיש פה פאניקה. עכשיו אני יכול לראות את זה, אני מבין שהפאניקה כבר לא משרתת יותר. היא בעבר שירתה, היא לא משרתת יותר. אז אני, יש תחושה לא נעימה, פאניקה מופיעה. כי זה אותו הרגל, habit. עכשיו אני מסתכל על זה. אוקיי, זה הרי חולף. מה קורה לו? נחלש. בסדר? בואו נראה את התעתוע של ההלבשה.